שלום. בוא נלמד משהו על יום כיפור, קצת בלב שלו. הרי הלב של יום כיפור, זה הייתה העבודה בבית המקדש, שהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים עם הקטורת. יש תיאור בגמרא, מסכת ברכות, כולנו מכירים. תניא, אמר רבי ישמעאל בן אליש, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריאל, יה, השם, צבאות, כשהוא יושב על כיסא רם ונישא. ואז מסתבר לו לרבי ישמעאל את הדהמתו, שהתפילה שלו היא התפילה של הקדוש ברוך הוא. זה החידוש שם בגמרא. הגמרא אומרת, והביאותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי, תפילתם לא נאמר, אלא תפילתי, מלמד שהקדוש ברוך הוא מתפלל. זה מעניין, זה ממש הקרובים שהם פניהם משל אחיו, מאירים באותו אור. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ביום כיפור מתפלל כתפילה שאנחנו מתפללים, וכפי שאנחנו מתפללים באותו עומק ולב וטהרה, באותו אופן הקדוש ברוך הוא חוזר ומאיר ומתפלל עלינו. אבל יש דבר שהוא מאוד מיוחד שקשור ליום כיפור. יש תיאור שמתאר ישעיהו הנביא עם אותם מילים בדיוק. אומר ישעיהו בשנת מות המלך עוזיהו, ויראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל. כיסא רם ונישא, זה בדיוק מה שאומר רבי ישמעאל בן אליש, אותו כיסא רם ונישא, כן? והגמרא מספרת שעוזיהו, מה קורה לאותו, מה זה שנת מות המלך עוזיהו? אומר שם רש"י, השנה הזאת, זה, היום הזה, זה היום שבו עוזיהו נכנס להקטיר קטורת. רק שכשהוא נכנס להקטיר קטורת, הוא עושה את זה לא בטהרה, הוא לא כהן, הוא לא ראוי, הוא לא זכאי, וקורא לו מה שקורה לקורח בעדתו. אבל באותה שעה בדיוק שנכנס עוזיהו לקטיר קטורת, נמצא שם גם ישעיהו. ישעיהו הנביא, והוא רואה את הגודל של הקדוש ברוך הוא. ואז באותה שעה הוא שומע את השרפים אומרים, קדוש, קדוש, קדוש. השם צבאות מלוא כל הארץ כבודו, בהמשך כתוב, ויעף אליי אחד מן השרפים ובידו רצפה, במלקחיים לקח מעל המזבח, ויגע על פי ויאמר, הנה נגע זה על שפתיך, ושר אבונך וחטאתך תכופר. זה היום שבו מתכפר החטא של ישעיהו, ישעיהו הנביא. יום כיפור זה שעה שבה אנחנו שותפים, כל אחד לפי חלקו, עם הכהן הגדול שנמצא בקודש הקודשים, וזוכים לראות איך מלוא כל הארץ כבודו, כל אחד לפי מדרגתו. ובאותו יום החטאים מתכפרים. אנחנו יוצאים מיום כיפור עם הנני שלחני. ריבונו של עולם, שלח אותי. אני כלי לשליחותך. מה שאתה רוצה אני אעשה בשביל להביא לעולם טוב, להביא לעולם טוהר, להביא לעולם עוצמה. ומהי השליחות? השליחות של ישעיהו הנביא? כנגד השמן לב העם הזה ואוזניו אכבד ועיניו אשע, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע, ולבו יבין ושב ורפא לו. כנגד זה, הוא, התפקיד שלו, הוא לפקוח עיניים עיוורות, להוציא ממסגר אסיר, לפתח בני תמותה. התפקיד של, של ישעיהו הנביא ושל כולנו, היא לפקוח עיניים עיוורות ולראות כמה מלוא כל הארץ כבודו. כמה זה התפקיד שלנו. זו השליחות שלנו, זאת המשימה שלנו ביום הכיפורים. מתוך הטהרה, מתוך הראייה הגדולה, הנני שלחני. יהיה רצון שנזכה להיות שליחים נאמנים של הקדוש ברוך הוא, ולהביא את יכולתנו וכוחנו להביא לעולם ברכה, טובה, אורה, גאולה.
רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.